Yeah, BT Press, Lab, High PT Press, Lab, High PT Press, Lab. ברוכים הבאים למעבדת מכונות. במעבדה שלנו תמיד יש פעילות. בבוקר ובערב אנחנו כאן כדי ליצור, לחקור ולהצליח יחד. כאן אנחנו יוצרים, מגלים ומשפרים, נחלאים על מכונות הדפוס, גם תקלות וגמים קטנים עלינו. במעבדה של לונו נערכים ניסויים מתקדמים בדיו, צמיחות וחומרים נוספים, אז תנו כבוד למקום משמעו מכל, היי PT פרס לאב. הבית השני שלנו זה כאן, עובדים צוחקים ומרדים על כל יום, היי PT פרס לאב, היי PT פרס לאב, היי PT פרס לאב. האלופים, האלופים, ברוכים הבאים למעבדת מכונות. במעבדה שלנו תמיד יש פעילות. בבוקר ובערב אנחנו כאן כדי ליצור, לחקור ולהצליח יחד. כאן אנחנו יוצרים, מגלים ומשפרים, טכנאים על מכונות הדפוס, גם תקלות וגמים קטנים עלינו. במעבדה שלנו נערכים ניסויים מתקדמים בדיו, צמיחות וחומרים נוספים, אז תנו כבוד למקום משמעו מכל, היי PT פרס לאב. הבית השני שלנו זה כאן, עובדים צוחקים ומודים על כל יום, היי PT פרס לאב, היי PT פרס לאב, היי PT פרס לאב. האלופים, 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 היי PT פרס.